It is a great honor and a privilege to introduce Chaim and Vered Lawrence. We're here in your beautiful home in Yerushalayim. And Chaim, you are a survivor from Hungary. You were born in Hungary, and you have the most incredible book that a picture of you, I think it's the only picture, the first picture after your liberation. And we have you are going to translate Chaim's Hebrew, but it is such an incredible story. So I'm so grateful to you both. And Chaim, if you can just tell us a little bit about your family and where you were born, and a little bit of a history of your family. תפסיק רגע. אתה יכול להתחיל. נולדתי. שמי חיים לורנס, נולדתי בהונגריה בסוף 1929 בכפר קטן שנקרא ניר לגוש. ניר לגוש, שבו כ-30 משפחות יהודיות, בסוף כנראה לפני שעה כבר אפילו פחות, אולי 25 משפחות. Chaim was born in a small village name called Nir Lagosh, very near to Debrecen. There were about 30 Jewish family, and altogether 300 families in this village. He was born in 1929. המשפחה שלי, אבא ואמא, תשב. ושמונה אחים, ארבע בנות וארבע בנים. והייתה לנו סבתא, אמא של אמא שלי, הסבתא שלי, היא גרה שם. הסבא כבר נפטר כשהייתי בן 3, והסבתא, לצערנו, נשארה עד השואה איתנו. Chaim has 8 brothers, 4 daughters and 4 boys, and also his grandmother was living with them. No, it's not this one. This is the parents of the grandmother is the mother of his mother, and this is the grandparents of his father. נכון? לא, רגע, לא. זה הסבא והסבתא מצד אמא שלך. כן, ההורים של אבא שלי. Okay, so this is the parents of his father. So I'm going to just and the grandmother who was living with them was the grandmother of his mother. So these are amazing pictures. And how did these pictures survive? He had another family that was living in Budapest, and they survived because the Nazis started with the villages, with the small places, and in Budapest they took them later. So all the family, all his aunt was living in Budapest, and her family was survived. מה עוד אתה רוצה? עכשיו, למה אתה רוצה שהוא יעבור? מה עוד לספר? אתה רוצה שיגיד להם... What do you remember, חיים? מה אתה זוכר כשהחיים, אתם הייתם רואים את התמונות מאוד דתי, מאוד המשפחה, אתה זוכר את הבית כנסת, הבית ספר? אבי היה בחור של אבא ואמא שלו. זה לא כל כך חשוב, אני לא יודעת אם אתה צריך פרטים, אתה לא צריך פרטים. רק תספר יותר על הכפר. טוב, בוא נקרא, ההורים, זאת אומרת, הסבא והסבתא שלי מצד אבא, הם גרו
במקום שנקרא שם אוברלנד, קרוב לגבול האוסטרי, והסבא היה שם רב בנוג'ורוסי, היה רב בנוג'ורוסי בכל הסביבה, וזהו. ואבא התחתן עם אמא, אז הוא בא לגור עם אמא. אז ככה הגענו לכפר הזה, כפר קטן, וכבר אמרת כמה אנשים שיש. כפר קטן והרבה גויים, כולם עיקרים. חיים, טוב. אני לא יכול... אוקיי, אז חיים, אתה זוכר, היה בית כנסת בכפר? Was there a synagogue in your village? כן, היינו, אמרתי לכם, כ-30 משפחות בזמן הטוב, 30 משפחות יהודיות בערך, בהם היה רב, היה בית כנסת, והיה רב, והיה עזרת נשים, שבו היה חדר, שילדים מגיל 3 עד 6 הלכנו לחדר. בגיל 6 התחיל הבית ספר עד גיל 12, זה היה אצל הגויים, נוצרים, והבנות למדו מגיל צעיר בשביל לקרוא ולהתפלל, והבנים הלכו מגיל 3 עד 6 כל הזמן בחדר, מבית ספר באנו מ8 עד 4 בבית ספר עם הפסקת צהריים, וב4 ישר מהבית ספר עברנו לבית הכנסת, וכך עד גיל בר מצווה בדרך כלל. ובגיל בר מצווה אז או שהתחילו לעבוד עם הורים, היו הורים עם כל מיני מקצועות, סנדלרים וכל מיני בעלי מלאכה, וילדים הלכו לעבוד עם ההורים, ואלה שההורים שלהם היו ברמה דתית גבוהה יותר, הם הלכו לחדר, הם הלכו לישיבה לצעירים, מה שכבר לא היה אצלנו, אז נסעו למקום אחר, לערים בסביבה, ואכלו שם טייק, כמו שאומרים. חילקו את הילדים, כל יום אכלו אצל מישהו אחר, אבל אני, היות וכנראה מצב כבר לא היה טוב, אז כבר לא שלחו אותי, אז נשארתי ללמוד שם בחדר, בתלמוד תורה, ועד המשך, ולמדנו שם ממש. בסוף, אני יודע כבר, למדנו כל יום 2 דפים גמרא עם תוספות, וידעת אותם בעל פה, ובחינות תמיד, זה ככה שעבדנו קשה. Okay, if you can translate a bit. רק רגע, למה הגעת? טוב, חיים, from age 3 till 6, he went to a cheder. When it's 3 o'clock, they started to learn A, B, Aleph, Bet, Gimel, all this. After 6, he went to the school that was from the public, from the place. A non-Jewish school? Non-Jewish, it was a general school, and in the afternoon, he learned till 3 or 4 o'clock, they learned in the general, and then they went to the cheder, another Jewish learning, teaching, I don't know what it was, till 8 o'clock, something like that. מה אחר כך סיפרת? אני סיפרתי שאנחנו למדנו עד בית ספר, בסוף המשכנו ללמוד בחדר. כן, זה אמרתי שאחר כך הוא היה עוד פעם בחדר, ו-usually after 13, when they were bar mitzvah, they went to yeshiva because they didn't have the yeshiva in this place, they went to another place. But because of the situation already, as Chaim stayed in the place, they didn't send him to yeshiva, because already it was not quite the place. And Chaim, when you went to the non-Jewish school, did you have any non-Jewish friends? היה לך חברים לא יהודיים? בבית ספר היה לך קשר עם הילדים הלא יהודיים? לא היה לך קשר איתם, נכון? לא, היה לנו קשר שלילי, שניסו להתנכל לנו. התקיפו לנו, היינו נלחמנו איתם,
And Because they were זה סיפור גדול. anti-Semitic. they were anti-Semitic. Yes. Did you have many anti-Semitic incidents? Yes, he said that he had to go, היית צריך ללכת עם אבנים בכיס, לא? אני מכיר עם מקל ביד. Yes, You had to go with stones in your pocket? In his pocket, and because they all the time they started with them. And at the school, how were the teachers at the school? איך היו המורים? איך התייחסו המורים אליכם? המורים, אתה יכול לספר על מה שהיה אני יכול לספר קצת למשל. מורה, אנחנו בשבת לא הלכנו לבית ספר, יהודים. אז בשבת... Saturday they didn't go to school. אז אחותי, אחת מהאחיות שלי, הייתה לה חברה גויה שהם למדו ביחד שהייתה מאוד נחמדה, מדי פעם באה ועשו שיעורים ביחד, והיא סיפרה לה בשבת, בספר, המורה אמר, אתם לא מתביישים שהיהודים יודעים הכל ואתם לא יודעים כלום. Wow. A friend of his sister, non-Jewish one, said that at school the teacher said, you are not ashamed, the Jewish people, the students, that they don't come to Shabbat, if they don't come, they know much more than you know. You are not ashamed of it? And Chaim, what type of work did your father do? מה אבא שלך עשה? אבא שלי, כשאבא התחתן עם אמי בא אלינו, אז הסבא עוד בחיים בא לו חנות חנות כללית. It's like a general store. חנות שבו הכל נמצא, אפילו ארונות קבורה של הגויים היה לנו במרתף, החזקנו, והיה גם בית מרזח שבאו לשתות שם. They had like an inn. ואבא וסבא, אני זוכרת, הסבא שלי גם נפטר בערב כשהייתי בן 3, שני הסבים. His two grandfather died when he was at 3 o'clock. 3 years. Mother, 3 years. אבל אני זוכר שאבא וסבא עמדו מאחורי איך קוראים לזה? מאחורי הדלפק. דלפק לא היו איפה שאתה מוכר את הדברים. Where you sell the different goods. כן, כן, דלפק. והגויים באו מהשער, מהרחוב, הכניסה היה מהרחוב. ושהם באו, ואז הם דאגו לכל מי שבא לתת להם הכל, וכשנגמר, כשהם יצאו, בירק, היה להם דף גמרא גדול, לא כמו שיש לנו כאן, אלא גמרא גדולה כזאת, גמרא פתוחה תמיד, וכשלא היה שם אף אחד, הם למדו. מאבא שלך עם הסבא? כן? כן, אבל זה היה, אני זוכר אז כשהייתי קטן, שהלכתי לשם תמיד, והסבא נתן לי סוכריה פעם, ואני זוכר שהיה שם ספר לפניהם. You remember it that when there was when they didn't have to work, they had a big moral that they learned. And when he came, they remember as a child that his grandfather gave him sukaria. Sweets. Sweet. Okay. And Chaim, what do you remember when the war started? תתחיל לספר מאז שהכריזו עליכם. מאז שאמרו לך שאתם צריכים להישאר. מאז? מאז שהתחילה השואה. טוב, אני הגעתי בערך לגיל 14, והייתי... 14. כן, ואז ראיתי שמתח, כי לא היה לנו טלפון. היה לנו שכן אחד שהיה לו איזשהו טלפון, אתה יודע, לא, כי לא היה חשמל. I think that we have to say that in his village where he lived, there was no water, only water that they had to take from the well. Yes, there was no running water. He didn't see any car. Everything was they had to go. It was with. It was very primitive. With sus v'chamor. They had to go with a horse and a cart. He didn't see. There was no electric. No electric and no looks. Only something that they put the light.
And ונרות. and where in Hungary, which city was it close to? דברצה. Did you ever go to Debrecen? האם הגעת לדברצה? דברצה הייתה העיר הכי קרובה אליכם, נכון? דברצן, אבל העיר המחוז היה... Did you go as a child to Debrecen? הגעת לדברצה כילד? לא. לא. הגעתי 10 קילומטר משם, זה הכל. היה לי דוד שגר שם, אח של אמא, גר 10 קילומטר מאיתנו, והלכנו שם ברגל. And you walked there by foot? Yes. 10 kilometers? His uncle was living 10 kilometers. And you walked by foot? ולשם הלכתם ברגל, לא בעגלה? לא. And were you happy growing up? Was it a happy אתה זוכר את home? הילדות שלך כילדות טובה? הילדות שלי? כן. סך הכל לא טובה, הייתי תמיד מלא בארץ. כן. You were happy? משהו לא טובה. לא פחדתי מהגויים שמה. You weren't afraid of the... He wasn't afraid. And Chaim, was Shabbat very special, having Shabbat, when Shabbat came? איך הייתה שבת? שבת. קודם כל נתחיל ביום שישי. יום שישי בסביבות הצהריים הלכנו למקווה. בחצר בית הכנסת היה מקווה. והיה שם אחד שטיפל בבית הכנסת וגם היה בלן וגם אשתו הייתה בלנית שעזרה לנשים. Okay, so remember that they went to the mikveh on Friday and there was somebody, הרב היה אחראי למקווה? מה? מי היה אחראי למקווה? היה מישהו שהיה אחראי למקווה. There was somebody that was So you already started preparing for Shabbat on Friday? זה היה בור מים בנוי מאבן מרובע, בור כזה עמוק, עם כמה מדרגות קטנות, והיה שם... stairs that they went. כן, וירדנו שם למטה, אני זוכרת אפילו כתוב שהייתי קטנצ'יק, אז זה לא היה מקום להרבה אנשים, ואבא שם אותם, זוכר כשהייתי תינוק, אבא שם אותי ליד, השכיב אותי ליד שלי, והוא אמר שאני אשחה. You remember when he was small, his father took him and he put him on a zero and told him to try to swim a little bit in the mikveh. עכשיו רק, טוב רגע. Chaim, what did you speak at home? Did you speak... יידיש? מה דיברתם? Oh, Hungarian or Yiddish? הונגרית. אני בחדר דיברנו יידיש, אני ידעתי יידיש טוב, כי דיברנו, אבל בבית דיברו הונגרית. אבל ההורים שלך ביניהם דיברו יידיש, לא? ההורים שלי, הם ידעו יידיש, אבל הם לא דיברו, מכיוון שהילדים הלכו לבית הספר ולמדו הונגרית. And Ivrit, did you ever speak Hebrew? עברית. עברית, you knew only from the תנ"ך, from the סידורים, from what he doesn't. אבל רק רגע, ביום שישי תמיד לקחתם את הדברים לשים את זה, את האוכל, לשים ב... אז יום שישי, אז אמרתי כמו לקום מקווה. אחר כך הולכים לבית הכנסת, בערב, וברקוהם ברגל, הכל ברגל, ואחר כך דרך היה בית הכנסת. הלכנו לבית הכנסת בערב, חזרנו הביתה, והייתה אז ארוכה, קודם כל עם שירים, שלום עליכם, הכל כרגיל, ואבא שלי תמיד אחרי ארוחת ערב, עוד לפני שהלך ראשון, תמיד פתח את הגמרא. ולמד איתך? מה? ולמד איתך? לא, זה ביום. זה בליל שבת. ביום שבת בבוקר הלכנו לבית הכנסת, ואומרים את כל התהילים בעל פה. He knows the whole Tehillim, because every Shabbat they say the whole Tehillim. לא בעל פה, כל התהילים אומרים. I say he knows the Tehillim בעל פה, but they said it from the Siddur. The whole Tehillim. עד היום אתה... לא. But you do it once the whole... He knows, if you tell him something, he know how to continue it. גם היום אתה יכול להמשיך את תהילים. וזה היה, כן. ואז הלכנו הביתה, ואכלנו ארוחת צהריים. רגע, קודם כל קידוש ומזונות, ואז הייתה הפסקה,
והאחיות שלי והילדים הקטנים יצאו לחסר את החצר הגדולה והלכו לשחק, ואני ישבתי עם אבא ולמדנו הלכות שבת. Wow, so that's... After they went to the synagogue in the morning and then they made the kiddush and they had something to eat and then he learned with his father הלכות שבת. הלכות שבת. ואחר כך אתה הלכת להביא את האוכל. האוכל זה היה עוד לפני זה. לא חשוב הסדר. כשיצאנו מבית הכנסת, אז היה לי דוד. אנחנו גרנו מצד אחד, והוא גר בכיוון השני, מרחק גדול. והוא, היה לו... תנור גדול. A big oven? לא, הדוד. דוד היה... Your uncle? וכל האנשים שיוכלו כשהיו בסביבה, ואני יודע מה, הביאו את הדוד שלהם שמה. את האוכל לשם. את האוכל לשם. They put their food for him to... את החמין. He had... A big like oven where he could warm up the כן, food. הוא על עצים, התנור הזה עבד על עצים. כן, חימו קודם עם עצים עד שנהיה פחם, ואחר כך שם בפנים בערב שבת, שם בפנים את הכל. והיה שם איזה משהו כזה, שם את זה בפנים ותהיה כזה. סגר את זה לגמרי, והיה לו גם זה כזה, שבשבת שובר את זה פתח. They opened it and they had to take it from there to his house, but without to put it, because he wanted to warm it at home, so it was, he had to take it without to put it on the floor. נכון? תמיד היית צריך לסחוב את זה בלי להניח את זה, נכון? כן. כדי שיוכלו לחמם את זה בבית. כי לקחנו את זה משם ושמנו את זה על התנור שהיה בבית. אם עוזבים אותו, אז כבר אסור לשים. כן. אז הלכנו משם עד הבית. They couldn't put it on the... כשהיה מאוד קשה, שמתי את זה ככה על איזה משהו, והחזקתי ביד לא לעזור. בשביל לקחת את זה ולעזור. אתה רוצה שהוא יעבור זהו חיים עכשיו מאז שעשו לכם. כי אחרת אתה לא תגמור גם עד מחר בבוקר. והגיע הזמן שהיה מתח בבית. ראיתי ואמרתי שלא היה לנו חשמל. אתה לא צריך להתחיל לספר. לא, אז אני אומר, אבל ידעתי שאבא שלי מדי פעם הלך לשמוע חדשות. So where did he hear the news from? אבל איך שמרו רדיו במקום אחר? לא היה חשמל, אז איך שמרו רדיו? זה לא על חשמל. אז על מה? על בטריות? אני לא יודע, על בטריות. And there was somebody that had a radio? Somebody that had, that they could hear it because they told them. Did they? So they didn't know exactly what's going. They know about... But Chaim, did you know that there was a war in Europe? Did you know? אתה בעצמך ידעת שיש מלחמה באירופה? לא. לא. אני לא, ההורים ידעו, כי אני ראיתי שבאים לשם לפעמים אבא הסכים שאני אבוא איתו, כי השכנים האלה היו עשירים, אז לכן היה להם גם את זה, והיה להם בן ובת, הם היו בגילאים שלנו, אז הוא הסכים שנבוא לשם, אבל לא להפריע להם לשמוע, שידבר עם הילדים. אז לפעמים נתן לי לשבת בשקט ולשמוע, אבל לא הבנתי הרבה מה שמדברים. לא. He said that he feels something, that something is going, and once he heard that I'm saying what he didn't say, אני מספרת מה שאתה מספר על ששמעת את אבא שלך. His father was talking with his neighbors that had 2 children and he told him, let's run away from here. So his father told him, you can run, you have only 2 children, you can hold here one and here one, but I have 8 children and I have mother, how can I run away? And we too, as well. היה מקום שיכלתם לברוח? לאן הוא הציע לו לברוח? לרומניה או לאן? לא, לרומניה. לרומניה. אנחנו קרוב לגבול הרומני. It's next to the border of Romania. But did when you were, because the war came very late at the very end of the war in 44, but from 39 to 44, did you have any idea that what was going on with the concentration camps or in Poland? מ-39 עד 44, אתם ידעתם מה שהולך, שיש מחנות ריכוז, ידעתם משהו? לא. אני לא. הוא לא ידע. I don't think that his parents know exactly, they know that there is something, but how news can come, maybe from people that can, but they didn't know exactly what's going on. And all the relatives, were they all living in Hungary, or was there any relatives that lived
in היה לך קרובים Poland? Or? שגרו במקום אחר חוץ מהונגריה? לא. קרובים, כן. איפה? בבודפסט. לא, חוץ מהונגריה. חוץ מהונגריה, במקום אחר. לא בהונגריה, במקום אחר. בפולין או... לא היה לך קרובים שם. לא, רק שם רחוק. היה לי מנהרת הלאה. אבל זה גם הונגריה. They were all in Hungary. Okay. מחוץ להונגריה? מחוץ להונגריה. לא, מחוץ להונגריה. חיים, תתחיל לספר איך באה השעה הזהו בסוף. עכשיו, אנחנו מגיעים... לפסח. אז כן, טוב בסדר, סיברנו על שבת. בפסח, פסח 44. This is Pesach 44. כן. ביום האחרון של פסח, זאת אומרת, זה כבר היה שם נוסף. It's the 8th day of Pesach. כן. אז יום האחרון של פסח, בא כרוז, איך מודיעים לנו? איך מודיעים? How you can announce to everyone? יש אחד שזה התפקיד שלו, היה כרוז. עם... I don't know how you say טוף. טיק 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 טיק. How you say it in English? שתי מקרות, בום. It's like with a drum, a drum, with beating the drum. נעמד, והיות ואנחנו הגענו במרכז הכפר, איפה שהעירייה, אז שם התחילו תמיד. אז הוא בא, הוא מתופף, עד שכל האנשים יוצאים. Everybody is going out when you're... רגע, והוא רואה כמה שיצאו, כשרואה שלא יוצאים יותר, אז הוא מודיע, ואחר כך עובר במקום אחר, וכך הוא עובר בכל... כך הוא עובר, he's announcing from place to place he's going. ומה הוא הודיע לכם? הוא הודיע לנו שמחרת בבוקר אף יהודי לא יוצא מהבית, ויצחקו בבית, ויבואו המשטרה תבוא עם רשם. לא היה שם מגרמנית אחרת. So he said that tomorrow nobody must leave the homes? They have to stay at home and somebody from the police they will come and... בוא עכשיו נתאר של מחרת בבוקר. שכולם יישארו בבית, הכרוז יבוא, המשטרה תגיע. המשטרה עם איזה רשם יבוא, שירשום כל מה שיש לנו, את כל הרכוש, ואחר כך נצטרך לעבור לחצר בית הכנסת. So it was. On the next day, everybody stayed at home, and they came and with somebody that came from another place because they didn't have somebody that can write, and he wrote everything that they have, all the things that they have. Even his mother has to take her ring out and everything. והם לקחו את הדברים? רשמו ולקחו. לא לקחו. לא לקחו? לא. מה, זה נשאר בבית או מה? אני לא יודעת מה עשו אחר כך. לא, אבל אתם לא לקחתם את זה איתכם, את התכשיטים. לא, אף אחד לא. שום דבר. And who was writing? Was this Hungarians? The Hungarians? Only Hungarian. רגע, עכשיו... זה didn't say any German, זה didn't say any German, yes. עכשיו סביר. הגיעו אלינו, רשם עם 3 שוטרים, והוא רשם כל מה שיש לנו בבית, הכל, אפילו את הטבעת. כן, אמרתי שאתה הטבעת של אימא, הכל רשמו, אחר כך אמרו ניקח איזשהו כלי ונשים בזה קצת בגדים. איזו מזוודה קטנה, איזה סיוטקייס, which they had, or somebody what they had, מעט בגדים ומעט אוכל. A little bit of food. וללכת לחצר בית הכנסת. And to go to the synagogue. עכשיו, ושם אנחנו היינו בין הראשונים, כן, ובאו שם אחד אחרי שני משפחות עם הילדים. צריכים להתקדם מהלחיים. מה? צריכים להתקדם, לא נגמור. טוב, משפחות עם ילדים, אז בואו, מה אני צריך להגיד? היית בבית הכנסת כמה זמן? לא כדאי פרטים. טוב, הגענו לבית הכנסת עד שכולם התאספו, והמתח היה גדול, כל אחד סיפר משהו, חשבו שאולי נלך רק לעבוד באיזה מקום, ואף אחד לא רצה להאמין. חלק היו מאוד מצוקים, כדי שהם כן ידעו שמשהו רע עומד לקרות. והיינו שם במשך כל הלילה בצום ובתפילות עד הבוקר. Okay. They have been there and somebody said, okay, maybe we are going to a place to work and there are people that knew a little bit what's going, but they didn't know what is going. They stayed there about yom
יום אחד הייתם שם? כן, עד הבוקר. And they didn't have no food, only what they put with them. משם לאן? From there? בקיצור עכשיו, בפרטים. חיים, אין ברירה. טוב, בסדר. טוב. משם לא חשוב. רגע, בבוקר הופיעו שוטרים, לא הגרמנים. בינתיים עוד לא הגרמנים. It was only the Hungarian. ההונגרים. שוטרים באו והביאו עגלות? עם עגלות גדולות, כן. They came with big... Wagons. Wagons. Yes. כל עגלה יכולים להיכנס 10 אנשים. Yes. And Chaim told me afterwards, he's staying here also, that he has a very long peot. Yes. And he fell to sleep a little bit, and when he woke up, he suddenly saw that he didn't have it. He didn't have his peot. So his father told him, don't worry, I cut it because I didn't want that somebody will pull it. So when he was sleeping, he cut him his pace. אני מספרת שחתכו לך את הפאות בעגלה. ומשם הגעתם בעגלות? משם... לא חשוב כל כך המקום. משם... They went to some places from place to place. הגענו לאיזה מקום... עד לרכבת. מה? עד שהגעתם לרכבת. לא, הגענו לאיזשהו מקום שפעם גידלו שם טבק איזו, במקום עזוב, והכניסו אותנו למקום הזה, והיינו שם איזה 10 ימים, אני חושב, בקושי היה מה לכל, והעבידו את הגברים, ואחרי כ10 ימים באו ואמרו לנו לצאת, ומאוד שמחנו, חשבנו שהתפטרנו מצרה. לא ידענו שמגיעים לצרה גדולה יותר. In this place, it was a place where the tobacco, you know what is the tobacco from? Tobacco. Yes. This place, they stayed there about 10 days and they had to work, they had to take ground, to put it someplace and to put it back, just they wanted them to work. And after 10 days, אחרי 10 ימים, לאן לקחו אתכם? אז אמרו שאנחנו נצא רק את הזקנים, שלא יכולים ללכת עם קטנים, לקחו בעגלות ואנחנו הלכנו ברגל והגענו לרכבת. From there, the old people or somebody that didn't could walk, they took on the carriage and the other places had to walk till they came to the railway station. And do you know where the railway station was? Was it? אתה לא יודע, אתה יודע איפה הייתה תחנת הרכבת? מה? אתה יודע איפה הייתה תחנת הרכבת? לא, אני לא יודע איפה. זה רחוק, כי בכל האזור לא היו רכבות ולא היו שום דבר. וזה פעם ראשונה שראית רכבת, לא? This is the first time that you've seen a train? Yes. Oh, the very first time. ואז עלינו לרכבות. Before he said that the people were happy that they go from there. Maybe they will come to a better place. They didn't know that it was installed. What's going. ואז הכניסו אותנו לרכבות, אמרו להיכנס לרכבות, נכנסנו והתחלנו שוב לנסוע. כל המשפחה, the whole family, ביחד. אבל הגעתם לתחנת רכבת אחרת, זה עוד לא הרכבת שהובילה אתכם לאושוויץ, נכון? עוד לא הרכבת שהובילה אתכם לבירקנאו. It's first station train, not yet to... Auschwitz. זה came to another railway station. ברכבת הזאת הגעתם לרכבת אחרת. הגענו לקושיצה. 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 ושם כבר עמדו רכבות מסע של בעלי חיים סגורים כאלה, מעץ. עץ. I don't know how to say. הקרונות, אתה יודע, הקרונות של הרכבת. זה היה קרונות של בעלי חיים, carriages of animals, cattle. Yes, not place to sit or something. ושם כבר היו הגרמנים? שם כבר היו גרמנים. This was the place, the first place. גם הונגרים וגם גרמנים. And this was in what town was this? This was in... Also about... איזה עיר זה היה? קושיצה. Košice. And this is the first time, that you've seen German... כן. זה היה פעם ראשונה שראית גרמנים. פעם ראשונה, כן. ושם הגרמנים כבר התקראו לצעוק רוב, ופתחו את השערים, ואמרו לנו להיכנס,
ונכנסים לחץ הדת כאן, אני אומר לספר. נכנסים בלי סבד שדחסו אותנו. There, the Germans, people more and more and more to the... They were shouting. Very shouting, and there were many people in this place. He said that there was not a place to sit down. They had to stand one to the other. This is inside the kettle car. Okay, it was terrible, and only a small window up to come the air, and there was not a place to make the shirutim. They only There was had a bucket. only a place, that to put when they need to the shirutim to go. וכמה זמן הייתם ברכבת הזאת? ואז סגרו את השערים מבחוץ. סגרו את זה? המשפחה היה ביחד? עדיין ביחד. כולם. עדיין ביחד. וכמה זמן הייתם ברכבת הזאת? 3 ימים? 3 ימים. 3 ימים, it was terrible, נורא. שלא היה אפילו, שיש שם דוד גדול שמספיק ליום אחד לעשות את הצרכים. And did they give any food or water? הם נתנו לכם מים או משהו? לא, שום דבר. No water, no food? איך היה לכם מים? אני לא זוכר. לא זוכר. You don't לא זוכר, אני לא יודע מה היה, מה לא היה, לא זוכר שום דבר. אני יודע רק שהיינו שם דוכוסים, והיו אנשים כאלה, היה להם כוח, הם ישבו דוכוסים אחד עם השני, ולא יודעים למה מגיעים. פתאום הרכבת עוצרת, ושוב מתחיל לנסוע, שוב עוצר, עד שפעם הגענו לאיזה מקום, שנפתחו שערים שם, שוב, ואנחנו נסעים פנימה, וזה היה בירקנאו. זה היה בירקנאו. And it came to Birkenau. And Chaim, did you have any idea that you're going to Poland? Did you have any... אתה ידעת שאתם עוברים לפולין? ידעתם לאן אתם מגיעים ברכבת? לא. אני לא. ההורים לא סיפרו, יכול להיות שידעו, לא ידעתם כלום. טוב, תספר שירדתם ברכבת. הרכבת נכנסת פנימה, נסע קצת בפנים, ששם נפסחו, והרכבת עוצרת, ואז מצד שמאל השער נפתח, ושם באים גרמנים עם כלבים. ענקיים. This is when you arrived in Birkenau. החוצה. שנל, ראוס, everybody out. ואז הגיעו אלה שאמרו לכם להגיד? וכבר עולים 2 אנשים עם בגדי אסירים כמו ש... Two Jewish people with what they had, with a pasim. With the stripes. Yes, but they were not allowed to talk. But they told him, he told to his father, you are... זה היה זונדר קומנדו. Two Jewish people that worked also in the זונדר קומנדו. You know what was it? Of course you know. And ואז הוא אמר לאבא שלך, נכון? אז הוא עובר יד אבא שלי, הוא אומר לו, אתה בריא, אתה יכול לעבוד ביידיש. גזינט, kannst arbeiten. והשני עובר לידי ואומר לי, זך סניור. He went to his father because they were not allowed to talk, but he told him very clearly, you are 40 years and you can work. He wanted for the selection, and you are 16 years and you can work. They told him what the hell should do. They said in Yiddish. תוך זה, הדוחפים החוצה, אז אבא דאג שהתחילו לצאת קודם כל סבתא ואימא והילדים. היה לי אח קטן בן שנה. He had a brother that was 1 year old. שהם יצאו ובסוף אני והוא אחרינו, כן? אז כשהם יצאו ישר גירשו אותם עם כלבים וזה, המשיכו גירשו אותם ישר. went to the left and he and his father went to the right, and he didn't know that it's the last time that he's going to see his mother, and all the not to say shalom, nothing. Suddenly he didn't see them. In one room there were many people, and they took them here to this side and this to this side, and his father all the time took him that he will go with him. And they will separate, at least that he and his son will stay together. And who made the selection?
זה לא היה מנגלי, זה היה מנגלי שעשה את הסלקציה? כן. He thinks that it was מנגלי that made the selection between all the women and children and people that they thought that can work, they took him to the right, and all the other left. And the three other brothers, were they? They were all young. He was the second one. He had another sister that was older than him. He was. And the sister couldn't go to the right? No, the sister, it was another sipur because his sister was in Budapest in this time. And they thought maybe she will, all the time we thought maybe she is alive. But in Dachau she also, all the time we thought maybe his sister, because there was times that we found, איך קראו לאחות שלך? Mato. Because we found that Martin Lawrence is alive, so we thought maybe it's his sister. But then it came out that she was married to Lawrence, so it wasn't his sister. And then we found, because the German was so, that we found that in Dachau she died. Was also married. And then Chaim was the second oldest. Yes, all were youngest. So. And all the rest. And Chaim, do you remember seeing your mother go to the left? אתה זוכר שראית את אמא שלך הולכת שמאלה, או שפשוט נפרדתם וזה, או שלא ראית? לא, אני ראיתי שמתחילים לרדת, אבל שם כבר צעקו וכלבים וגירשו אותם מהר, ואפילו משכו אותם מהזה למטה, בידיים. מהרכבת. מהרכבת. כן. כן. לא הספקנו להגיד שלום. It happened very quickly. Very quickly, because there were many people and they all the time told them quickly, and כן, עכשיו הלאה, כן? הלאה. עכשיו בקיצור. אז אבא הלך ימינה, והוא תפס אותי ביד מאחור, והוא הלך איתי. והוא הגיע לשם, ושם עומד אחד נוצר אחד ועושה עם היד ככה. There were also selection. מי שהלך שמאלה, מי שהלך שמאלה זה גם שם היה סלקציה, נכון? גם שם היה סלקציה. כן, זה ודאי סלקציה. שם היה סלקציה. אלה לא עשו סלקציה בכלל, את אלה וזרקו, מי שזרקו שמאלה זה למוות, ימינה זה בחיים, לעבודה. And who did the selection? Was it possibly Mengele? I don't know. כל זה היה מנגלה? אני לא מאמינה שבכל מקום מנגלה היה. בכל מקום מנגלה היה? לא, בכל מקום, אבל הוא היה בהרבה מקומות. למשל, הוא בא אלינו ליבישוויץ. כן, זה אחר כך. And you remember him? אני כך שמעתי. אתה זוכר איך הוא נראה מנגלה? אתה לא יודע. אני לא יכול לדעת. זה קצין גרמני. והיה שם עוד אחד שמעת שם, עוד אנשים עמדו שם לדאוג שלא יברחו. And you were only 14 at the time. וכשאבא הגיע לשם, אז שאלו אותו אם אתה בריא, בין כמה אתה, זאת אומרת, 41, הוא באמת היה 41, אתה בריא, יכול לעבוד אבא שגבוה כזה חזק. הוא אומר, כן, הוא עשה לו ככה, ואבא תפס אותי מאחור ורץ בין אנשים, והוא תמיד עסק, היו כל כך הרבה אנשים שהוא התחבא ביניהם, אז שמענו איזה צעקות, אבל נעלמנו ביניהם. כך נשארתי. When they went, there was another selection who was going to the left, it's also to the and his father, he asked his father, how old are you? So he said 41, this was really his age, he was only 41. And he took Chaim behind him and they ran quickly. And he even heard that they scream or something, but he ran away between the people, so he could take Chaim with him. כך הוא הצליח להציל אותך. שם נכנסנו לאיזה מקום בבירקנאו, זה היה נורא. היו שם כל מיני מבנים גדולים מעץ שהישנים ומכניסים אותנו מצד אחד, משהו מבנה גדול וארוך, מכניסים אותנו מצד אחד, להוריד את הבגדים ולקפל אותם יפה, ואחר כך עוברים למקום שני. They had to take everything out, they had to take a shower, there were people that were afraid to go to the shower because they know that sometimes from the shower, not water coming but gas, and they had to put all the clothes and everything, and after that they took the shower, they had to
to stay on the place, and they took every hair out of them, all the, from here. They shaved. shaved everything. אני אמרתי כבר שגילחו אתכם גם, כבר סיפרתי גם את זה. ואחר כך, and there was a place where they could take clothes. Everybody took something, did fit in, not fit in, ככה מצאו זה. ואחר כך שנכנסנו לאיזה מקום שראיתי שאנשים דורם... אמרתי על המקלחת, שפחדת. And when did they do the thing? רגע, this was another day. אחר כך הם came to the place where, איפה שישנתם. לא, אחר כך אבל בגדים. אמרתי שמצאתם בגדים, אמרתי כבר, and then the place to place where the sleep, there was something about meter, and 10 people had to go there to sleep. In the bank. Like 10 people to there. And there was a place for him, because there was so there, so his father told him, you come to the, everybody is going so he told him to stay, to lie so. And so, ולמחרת בבוקר לקחו אתכם לאושוויץ, נכון? על האוכל כבר לא חשוב. לא, למחרת בבוקר, היינו שם 3 ימים. They were there 3 days, and then they took them... פעם ביום אוכל. ואחר כך לאושוויץ נסעתם או הלכתם ברגל? לא, ברגל, זה לא הלכו. You walked to Auschwitz, which is very close to Auschwitz. There was a place where they came to a place, and there was a Jew sitting next to a table, and he had the... It's the pen with the... And he took every hand and put the... he had לא, אני כבר הגעתי לזה שהגעתם לאושוויץ, למספר. כן, גם שם 3 ימים. In Auschwitz also they've been 3 days, and they took every hand, they had a list of numbers, and he took the numbers. And when he saw the hand of Chaim, it was so small that he took up, and his father already was afraid that maybe they won't put his number. But he saw the child, but he put the number, and he went together with his father. And Chaim, is it possible to see? אפשר לראות את המספר שלך? רואים? And Chaim, מה המספר? 7589. A7589. And אתה זוכר את האיש, do you remember the man that made that wrote? It was a Jewish one. It was a Jewish. Also a prisoner. היו שם 2 All the work, the prisoners, the Jewish They got prisoners. Jews to do it. כן, זה העבודה שלהם. And was it very painful? Was it? זה כאב שעשו לך את זה? לא. לא? אתה לא זוכר שעשו לך? כשעושים לי עכשיו זה... מה? בדיקת דם? לא, כשעכשיו לוקחים, אז גם עושים And your Abba, did he have, was his number similar to yours? המספר של אבא שלך היה אחד יותר משלך. אחד פחות. אחד פחות? One less. Because it was before him. His father had one less, and then he was after it. 7588. מאושוויץ, לאן הגעתם? מאושוויץ? And just people, did they give you any, what food did they give you in Auschwitz? איזה אוכל קיבלתם? מה קיבלתם לאכול בינתיים? מה קיבלנו אוכל? בערב קיבלנו פרוסת לחם, עם איזה משהו שנראה כמו סופ, כמו מרק, אבל זה מים מלוכלכים כאלה. It was like dirty water? Yes. מים. לא, זה שתייה. וביום קיבלנו, שם קיבלנו פעמיים. בבירקנאו רק פעם אחת. ושם קיבלנו גם ביום. איפה שם? באושוויץ? כן. בבירקנאו פעם ביום דיסקית. פה קיבלנו דיסקית. גם And we had to have the diskit to get the, you know what is diskit? Something for metal. A little disc. A little disc. And they had to have the disc to get the food. And people, you know, people started, people wanted to take from one to the other. It's a continuous. To take it from, so they will get another patient of food. And Chaim, at this time, did you know what happened to your mother and to אתה כבר ידעת בזמן הזה מה קרה לאמא שלך ולאחיות שלך? ידעת כבר? וידעת מה שקרה? לא. You didn't know? You know, he told also, okay, he said that they got the food, so they laughed at it. Oh, such food, what can we do with it? And somebody told them,
now you're laughing. You know that your family is now going. You see all the ashan, the smoke. You know your family is going, and people. What do you talk? They ask. We're angry about it. What do you talk? It can't be. It's hard to believe. They didn't want to believe it. כששמעתם את זה, אתה חשבת שזה נכון? אני לא ידעתי. לא ידעת. לא ידעתי זה מצב כזה שאתה לא רצית לחשוב. You can't even imagine. And Chaim, what did you do in Auschwitz and in Birkenau? Did they make you work? Or? No, רגע, זה היה 3 ימים וזה היה 3 ימים. 3 days and 3 days. משם אתם ביום המשכתם השלישי ליבישוויץ. באים ולקחו אותנו למקום ליבישוויץ. איך לקחו אתכם בנסיעה? כן, כן, משאיות. with how you say משאית? A big car? Like a lorry. כן, they took them to another place, it's called יבישוויץ. כמו שמובילים בהמות. There we was, okay, also a place where they took usually animals. And ביבישוויץ כמה זמן היית? 7 חודשים. 7 months he was in Yavishovitz. And this was a place of, how you say pecham? You know what I mean? Black from the... Coal, maybe coal? Maybe I look in the dictionary. מכרות פחם. מכרות פחם. You know what they dug from the... It's a coal. It's coal. It's black. And how was the conditions? How were did they give you more food or... רק רגע, first of all they worked there. The children were working there, they had to separate the stones and the coal, you say? Coal. They had to separate all the time. It was a big there and they had all the 12 hours they had to stand and to separate. And it's black coal. It's a black coal. And his father was working down in the pacham itself. In the... Like the pit in the... Yes, they had to work there. עכשיו, איך האוכל שלכם שם היה? מה היה שם? מה היה שם האוכל? זה בערך ככה, כמו שאמרתי, שהיה שם... פעמיים ביום. פעמיים ביום. Was it a little better? Or? No. בוקר וערב. זה יותר טוב האוכל שם? בוקר וערב. יותר טוב קצת, כן, אבל מי יסתכל על זה אם זה טוב או לא טוב. בבוקר אותו דבר, ובערב, אחרי שחוזרים, יצאנו כמה זמן הייתם צריכים ללכת מהמחנה למכרה של הפחם? כמה זמן הלכתם? How long did it take to walk from the... 3 קילומטר. 3 kilometers they had to walk and they didn't let them go with the shoes. They had to put the shoes here so that they want that the shoes will stay. So they had to walk barefoot. And in the beginning he said that they couldn't walk, you know, because there was small stones, they couldn't walk. Only when there was snow, then they let them go with the shoes. Otherwise they had to go. In the beginning it was terrible with the legs. Why wouldn't they let with the shoes? Because they wanted that the shoes won't get יתקלקלו. They won't deteriorate. כן. And they gave you so little food and you had to walk 3 kilometers and work all these hours. And did you see people dropping or dying or anything? אתה ראית שם אנשים מתים? בבירקנאו? לא, ביבישוויץ? ביבישוויץ? כן. ביבישוויץ לא, כי זה מקום של עבודה של אנשים בריאים. כל 3 חודשים, פעם ב3 חודשים מופיע מנגלה עם עוד מישהו איתו, וזה באמת היה מנגלה. ועושים סלקציה. וקודם כל נכנס, היה שם בית חולים קטן. They had a small hospital. בית חולים קטן. And he came to the camp. Mengele came. שמי שהיה חולה, כבר לא יכול לצאת לעבודה, כל אחד ידע שלא צריך להיות שם. אבל מי שכבר לא יכול, אז אין ברירה, אז לקחו את הבית חולים, ושם מישהו מנסים לטפל בו, אבל לא יהיו תרופות. There was no medicines. אז רגע, למה אני מספר את זה? עוד לא, עוד רגע. רגע, עד איפה הגעתי? הגעת שאתה באת למטה ואבא שלך עבד למטה, אתה באת למעלה, אבא שלך עבד למטה,
he wasn't together with his father. אז כבר לא היית יחד עם אבא שלך באותו צריף, נכון? לא, יחד עם אבא שלי. כי היה מקום לילדים, זה לא place for the children, פה, אבל גם Sunday, so on, he could see his father. גם הרב של הכפר היה שם איתנו. And the Rav of the village was also with them. וביום ראשון ראית את אבא שלך, נכון? רק ביום ראשון יכלת לראות את אבא שלך? כשהגענו לשם, אז הגענו ביחד. ואחר כך? אחר כך אני יכולתי לראות אותו מדי פעם. Only occasionally you managed to see your father. כי אם אני עבדתי ביום והוא עבד בערב, אז לא ראיתי אותו. Because they worked also at night. כי הם יצאו, הפועלים עבדו מהבוקר עד הערב ומהערב עד הבוקר. שתי משמרות. אנחנו הילדים על משמרת אחת. יצאנו בבוקר וחזרנו בערב. תלוי מה המצב. The children worked only during the day, from the morning to the evening. But his father was also in the night. And Chaim, why did Mengele go there? Why did he come? רק רגע. So one day his father got hit from there were cars, there were something that they put the coal, they put it on it, and it almost hit somebody, and his father wanted so he took him out, and he was hit in his leg. And in the beginning he worked, but then it got worse and worse, and there was no choice, he had to go to the hospital. And in the hospital, אתה הצלחת לבקר אותו, נכון שאבא שלך היה בבית חולים? כן, שם היה רופא טוב. Yeah, there was a good doctor. You managed to visit your father in the hospital? And he could visit him from time to time. And when he came before last time, he told him, you know what, your father is better, and maybe he can go out from the hospital. עכשיו אני אספר. זהו, אחרי זה. ואז, לפני ראש השנה, באתי לבקר את אבא. זה היה חצי שנה, It's half a year. כן, ואחר כך איזה יומיים שלושה לא הלך, ובאחד הימים, לא זוכר מתי, בין ראש השנה ליום כיפור. אחד מעשרת ימי תשובה. אני באתי לשם, אז הרופא אמר לי, הוא מצטער, הייתה סלקציה? כי הייתה סלקציה, לפני ראש השנה הייתה סלקציה. קודם כל נכנסים למקום הזה ורושמים כל מי שחולה דבר. חוץ מזה עובר בין האנשים ומחכים, מישהו אומר שהוא קשה, או הבלוק, או בלוקדינסטר. לא, בלוקדינסטר. מי שאחראי זה one that was in charge. In charge. כן. הקאפו, כן, שואלים אותו גם כן אם כולם עובדים בסדר, ומי שלא עובד בסדר, מוציאים, ותמיד היו 3,000 שהוציאו את האנשים המתים והביאו במקומו חדשים. All the time there were 3,000 people. So all they made the selection first in the hospital, they took the people, and then also they asked the couple if there is somebody that can't work good. And when they took the people, they put another, so there will be another 3,000 people in this place. זהו, אחרי 7 חודשים, צעדת המוות. And can I just ask, yes, did Mengele do the selection with your father? Yes, he took him from the hospital. אחר כך נשארתי לבד. And he stood alone because they took his father from the hospital, they took him also. And he knew that he is now alone. And when the doctor told you that your father was taken, but that he was taken for the selection, oh Chaim, you must have been devastated. בטח, זה היה... עכשיו, כן. רק רגע. הוא כאילו רוצה לדעת איך היה לך ששמעת שגם אבא שלך... זה היה לי... מה יכול להגיד? אני זוכר 3 חודשים קשים, כל מיני דברים, גם קשים מדברים אחרים. נכון. אבל... חודשיים, 3, אחר כך זה כבר לא היה זמן. לא היה זמן להתאבל. It was so hard that you didn't have in the beginning to so many hard people, so many hard things that happened. So. And Chaim, when did you really know that your mother and your siblings were killed? מתי אתה תפסת שגם אמא שלך וכל האחים שלך לא נמצאים? לא, בסוף אני כבר ידעתי.
במשך הזמן. לא, אני ידעתי מכיוון שראיתי שיש, ראיתי למשל את אלה גם כשילבלו לפנינו ביציאה מבירקנאו אושוויץ, אז ראיתי מה זה הגברים שנשארו בחיים, בריאים, גדולים, מי שהיה לא בריא אז לא נשאר בחיים, אז הבנתי שלא. He saw that all the people that survived were healthy people. לפני זה ראיתי So he knew already what he heard and so on, so he knew that... And this is so hard to ask. Chaim, do you remember seeing the chimneys? Do you... This, what? Does Chaim, do you... אתה זוכר את ה... ארובות? כן. את הקרמטוריום? אתה זוכר שראית? את הקרמטוריום? כן. מה ראית? ראית את העשן? מה ראית? Did you see the smoke? ראית את ה... ראינו, כשיצאנו ראינו בבירקנאו ראיתי מהצד, כן, שיש איזה... ערובה כזאת? קודם איזה מבנה גדול שלא ידעתי מה זה, ואחר כך היה דבר כזה עם ערובה גדולה שעולה, וגם באושוויץ, גם בירקנאו וגם באושוויץ. It was also, the crematorium was also in Auschwitz and in Birkenau. אבל ביאבישוויץ לא היה, נכון? יאבישוויץ לא. לא, ביאבישוויץ זה only camp... מי שהיה חלש, חלש. And Chaim, did you know that was the smoke? You knew. במשך הזמן אתה ידעת שהעשן הזה שזה... ידעת את זה. כן. יאבישוויץ ראיתי לי אחת. כן. And okay, this is very hard to ask, but כל הזמן that you were in Birkenau and Auschwitz and in Auschwitz, did you believe in Hashem still, or did it? It's a very hard question. All the time asking you. I know. הוא שואל אם כל הזמן, כל מה שעברת, אם כל הזמן המשכת להאמין בהשם. תראו, אנחנו במקום שעבדנו, אז את הילדים, אז לפעמים הביאו לנו, היה איזה מקום קטן, מרפסת כזאת, שלפעמים יצאנו לשם, שהביאו שם לפעמים אוכל, בשביל זה, שאני לא אכלתי. חלב, קרם. ושם לפעמים נתנו לנו הפסקת צהריים איזה רבע שעה. אז כשהיו חגים, אז מדי פעם נכנסנו לשם להתפלל. כן? כן, והיו שם כמה... היה לוח וידעתם בדיוק... היו בחורים קצת יותר מבוגרים, הם זכרו יותר. אבל לפעמים ראיתי שגם אני זכרתי, לפעמים לא ידעו איך להמשיך, וגם אני יכולתי לעזור לפעמים. He said that there was some, they had break and they were bigger, that they know the date, they know when there is Chagim and so on, and they daven what they knew by heart. And Chaim said that many things he knew, what they didn't know, he knew. And Chaim, you אבל כל הזמן אתה האמנת, אתה לא... או שלא היה לך בכלל את השאלה הזאת. לא עסקו בדברים האלה, לא עסקו בדברים האלה. אני מקדם, באמונה הייתה, אבל שאני אגיד שאני חשבתי שאם השם יבוא ויוציא אותי, לא, זה לא היה כיוון סיברות. אבל אתה לא הפסקת להאמין. לא, אני הייתי כמו שהייתי. אין כמו ילד, אמונה שהילד זה אמונה תמימה. ואני נשארתי גם אז ילד תמים. כן, לא חשבתי על זה, לא, אין מחשבה. ואני התפללתי, מתי שהזדמן, התפללתי. בלי מחשבה. I don't know how you say אמונה. It's a faith, a faith. The faith that he had before, as a child, he continues with it. He continues. It's incredible. It really is incredible. And all the time, also when he was... נכון. It's unbelievable. It really is unbelievable. To have seen and to have lived, זה לא יאומן. זה משהו יוצא מהכלל, באמת. משהו חריג. כן, נכון. איפה נכון? And now they took on the... Afterwards they had, you know what is a Tzaadat HaMavet? It's a death march. Yes, because the Russian forces so were... the takers from Mizrach, they took him to
to Germany. אז And, קודם יצאו מבירקנאו אושוויץ. And first of all, they didn't go to work, and then they saw many people are walking near to the גדר. To the border, to many people the had said that the people that passed there asked, maybe now you know there, people asked, from the other side, maybe they know the people, and they asked, because many people already, they started to take the people out from Birkenau and Auschwitz, and then they took from Yavishevitz. So they went before them to the צעדת המוות, and they told them, אני מספרת שאמרו לכם לקחת את השמחה, just take your blanket. Take a small blanket, and they got some bread, and they started to walk. והלכתם 3 ימים, נכון? For 3 days you were walking. גם היה 3 ימים, And נכון? this was אם יש בתורה כתוב פעמיים כי טוב, זה היה יותר מפעמיים, אולי 5-7 פעמים כי רע, יום שלישי. זה הימים הכי גרועים, תמיד יום שלישי. He said that if we said that Kitov is ביום שלישי, it was all Kira. It was bad. It was very, very bad. All the time on יום שלישי, it on was... Tuesday it was... Yes. ביום זהו. And for 3 days you were on the death march for 3 days. 3 ימים הלכתם? No, they came to a train. But on the middle, there was a place where they come and, they told them in the beginning, the one that can't go, we shoot him. And all the time they shoot at people, because people, they were so thin, they didn't have, and to walk on the snow, אני מספרת שאנשים לא היה להם כוח ללכת, והלכו בשלג, and people died on the way. I think that they said that 10% only survived from the... I think so. Chaim, you remember them shooting, the Germans shooting? אתה זוכר שראית את הגרמנים יורים באנשים שנשארו? אני שמעתי, לא הסתכלתי. You didn't look at them, but you heard them all the time. שנה כבר, בזמן כמה, הם חיכו תמיד שנעבור קצת, ואז ג'ונקס, אז ירו. And one night they came to a place where the German, אני עכשיו מספרת על המקום שאמרו לכם לעמוד מתחת שמחה. כן, אותו הסיפור, כמו שאמרתי, שהיה בהונגריה, בפעם הראשונה שהביאו אותנו, בדיוק אותה צורה של מקום. של מקום. There was a place very similar to where they were in Hungarian, a place that, and they told them to... אבל שם גידלו בעלי חיים, אבל כבר לא, כן? They told them to come together everyone and to take a blanket over them, and the Germans were already tired, they wanted to shoot them, so they don't have to go missing. And already they took it there to shoot at them, כבר זהו, and they said that a boy near to him already cried and said Shema Israel and so on. He told him, don't worry, he don't know exactly by himself from where he did have the אמונה that אני לא יודעת מאיפה היה לך את הכוח להגיד, לא יודעת. And suddenly, already they shoot, he already heard them to, and then came a big אופנוע. It's a motorbike? Okay, and as a German came and said, what do you do? I had the order to bring them to there, what do you do? And so they survived. And then they continued to walk, ואחר כך הגעתם לתחנת רכבת, נכון? ואז המשכנו ללכת, כן, 3 ימים. 3 ימים. ביום השלישי, תמיד יום השלישי. ביום השלישי הגענו לתחנת רכבת, קרונות של... גם של בהמות? קרונות של פחם, נמוכים, גובה כזה עד חצי הגוף. זה קרונות, זה קרונות? From the train. It's a kettle car. כן. But it was because it was for the פחם, for the cool, how is it פחם? אני every time forgetting. Where they worked? The coals. So it was a very small to take the coals, but there they put them. So instead of the coals, they put the people in and they told them to go everybody up, but it was very, very, very narrow there was no place. And in every place that he started to go up, they put him, they didn't let him go up because they didn't have a place. But then came also somebody and told them he has to go up, why don't you go up? And he said, they don't let me, and he asked somebody to come, זה שלקח אותך למעלה.
And then he said that... רגע, את אמרת שהוא בא שוב, כן? אני אמרתי שמישהו בא ואמר שלא כל כך משנה אותו הלאה. The one that before told them what do you do not to kill them, he came again to them, and he said, why don't you go up to the train? So he said, I can't go, everybody is pulling me out. So he said, somebody put him up. And when you enter, everybody is thrown from one place to the other. And then another man that he said that he is very similar to his father, somebody, he was sitting on the floor, and he took him and he took him that he will sit on him. And all the time that he's talking about it, he has tears. אני מספרת שכל פעם שאתה מספרת... דומה לאבא, he was similar to your father. Very similar to his father, and then he told him, have you bread? You have bread with you? And he was sure that he wants to eat, so I told him, I have it in my pocket, but his hand was so cold that he couldn't take it out, Chaim. And this man took it out, the bread, and Chaim was sure that he wants to eat it by himself. And he said that he warmed it a little bit, and he gave it to Chaim to eat. And he saved you. And suddenly, you know, that he's suddenly that he saw somebody that is, usually he saw always bad things, and suddenly he saw good things, that it was very... When Chaim is telling it, he always has tears. I also have tears. Chaim, it's amazing, because most people, if there was bread, they would have taken it and eaten it themselves. אני מספרת על הלחם, שכל אחד היה לוקח את זה לעצמו. כן, כי זה לא היה דבר כזה במקום הזה. טוב, ואז הגעתם לבוכנוולד. ואז הגענו לבוכנוולד, ובבוכנוולד כבר לא עבדתם, נכון? כבר לא. בוכנוולד כבר was very עדיין היו אנשים שיצאו לעבודה. כן היו אנשים שיצאו לעבודה? כן, עדיין, כן. וזה was also... אבל שם נתקו אותנו עם מחסן כמו בבירקנאו, באיזה צריף כזה. היינו שם גם עד היום השלישי. היינו שם, קיבלנו דיסקית, פעם ביבוא, ואנשים כבר היו כל כך חלשים, גופות, שהייתי שאנשים סוחבים מהשני את הדיסקית, ויום יום הוציאו 10 אנשים. He said that the people were so weak that the one that was stronger took the disc. The disc from the old people, from the people that was, and many every day they took people dying. Many people died there. In Buchenwald, there were many corpses, many people that died. זה פשוט סגור עם גדר מסביב, זה לא היה בשימוש. אז רק גם. ואז גם ביום השלישי באו ואמרו שהילדים לצאת. And the workplace, and they also from there they took people, German, they have to kill every Jewish, so they wanted to take the children because they had a special, they were the children all together, and they all the children to go out. There were also, היו שם אנשים מאוקראינה, נכון? כן. There were not Jewish people also there from Ukraine. Not Ukraine. Buchenwald was one of the first camps that they built, the German, and it was for the Germans that אסירים פליליים, you know. No. בנו את זה בשביל אסירים פליליים, קומוניסטים, the communists in the beginning. Criminals. Yes, and so on. This was the first meaning of the אז היו שם הרבה אסירים רוסיים. כן, there was also Russian people there, not only Jewish. And there were also the Ukrainian, נכון? הצעירים היו אוקראינים. כן. And then they told them there was somebody that was quite good there, and they told them to mix with the Ukrainians so that they don't know who is Jewish, and when they go out, not to tell that they are Jewish. נכון, אמרו לכם לא להגיד שאתם יהודים. מתי? זה על השואה בחוץ. לא, אחר כך, שהם יצאו אחר כך, שיצאתם, אני כבר הגעתי לסוף. אבל כאן הגעת לסוף? כן. למה? מה רצית עוד לספר? מה רצית עוד שם לספר? חשוב. לא, אני איך סיפרת מה שהיה שם. שמה? שהאם גרו רוקוד ונתנו רוקוד. זה were separate, the Ukrainian and the... לא היינו אוקראינים. החדר של אוקראינים והחדר של... There was a big zero and one side are the Ukrainians and one side are the Jewish. ואחר כך והם לא אהבו אותם. ואז אמרו ליהודים לצאת החוצה. האוקראינים לא אהבו אותם. The Ukrainians didn't love them.
Could you feel there was even in... אתה הרגשת שהם לא אוהבים אתכם? קיללו אותנו, אני יודע את הקללות ברוסית, באוקראינית. אתה יודע מה זה לקלל? It's the curse words. So even in the camp with the prisoners. יברי. So there was even the hatred or the anti-Semitism from the Ukrainian prisoners towards the Jews. אז הוא אומר שאפילו שם הייתה אנטישמיות של האוקראינים נגד היהודים. כן. Even in the camp, in Buchenwald. Unbelievable. רגע, ואז אספו את הילדים, ואז מישהו אמר לכם שלא תגידו שאתם יהודים, נכון? לא. אז איך זה היה? אספו אותנו ושמו אותנו שם. כן, ואחרי זה? והמפקד, המחנה, הצריף. בית, כן. הוא אמר להם שלא יתנכלו לנו. הוא אמר להם שכל אחד ש... The couple of this, זהו, told them not to be against the couple, not the Ukrainians, not to be against the Jewish. He was quite a good man. הוא היה אוקראיני בעצמו? מה הוא היה המפקד מחנה? המפקד הצריף. כן, מפקד הצריף. מפקד הצריף, הוא היה גם גרמני, אסיר פוליטי. he was a German אסיר פוליטי, הקומוניסט. ולכן 10 שנים. כן. איזה 10 שנים? 8-9 שנים. He was a very many years, 8-9 years he was in Buchenwald, this German. And how long did you stay in Buchenwald? כמה זמן הייתם בבוכנוולד סך הכל? בבוכנוולד, אם הגענו לשם בסוף ינואר. והשתחררתם באדר? ינואר? השתחררתם פתאום באדר. אפריל? לפני פסח, לא? או לא? לא, לפני פסח, בפסח עלית לארץ. אז כמה זמן היית? לא משנה בדיוק, חודשיים, 3? לא, זה היה... חודשיים בערך, לא? לא הרבה זמן. אני חושב 3 חודשים. כן? לא, לא כל כך הרבה היית. 7 חודשים היית שם. 7 חודשים ועוד שבוע אחד, אז 8 חודשים. בצדת המוות. חודשיים. 2 months. לא. And did you have to work in Buchenwald or? בבוכנוולד לא הייתם צריכים לעבוד, נכון? בבוכנוולד לא הייתם צריכים לעבוד. 3 חודשים. בבוכנוולד לא הייתם צריכים לעבוד. לא עבדנו, לא... וקיבלת לחם? קיבלת לאכול? בהתחלה אנשים הלכו לעבודה, לבסוף כאן באו ולקחו אותם החוצה. זה took them to kill them. איזה 2-3 הלכו אנשים. Every day they took people out. And one day they wanted also the children, the Jewish children. יום אחד רצו גם אתכם לקחת. אז יום אחד, כן, אז שלקחת ואז הוא אמר להם, לאוקראינים גם, ולנו, שאף אחד לא יגיד שיש פה יהודים. אין פה יהודים. כל אחד יגיד מאיפה שבא. Not to say that they are Jewish here, because they were very near to the Ukrainians, not to say that they are Jewish people there. אבל כמעט תפסו אתכם, נכון? כמעט תפסו. אז בסוף איזה ילד אחד דחף את השני על ידו, ילד צעיר דווקא, מיוגוסלביה. הוא דחף, אז מישהו הרגיש בזה, הוא אומר, זה יהודי? חוצה, אז כאן לקח אותי גם כן. ועמדנו שם יד הקיר, יד הצריף עם הידיים למעלה, עם הפנים לצריף, והיינו בטוחים שמתחילים לראות עליכם. ואז האנשים שהוציאו אותם החוצה, ברקו, וכל אלה הגרמנים היו שם איזה כמה, הצקיעו לירות, אז אלה יצאו לירות, אז כל זה אומר לנו, מהר להסתרק, כל אחד יתחבא באיזה מקום שלא ימצאו אותו. ובאמת הם חיפשו אותנו אחר כך, לא מצאו, לא זכרו מאיפה הם היו בכלל. אז כך נשארנו בחיים. You said that already they took the Jewish children also Chaim, they found them, and they already stayed with their hand up, and Chaim was... אתה פחדת? לא. אבל אני חשבתי שאם לא יקרה משהו, אז זה הסוף. באמת? חשבתי ככה, אבל לא. If this is the end, לא זוכר שהיה לי פחד מיוחד.
It didn't say that. But then there were some prisoners that started, they already took them out and they ran away, and so all the German ran after them, so they could hit, and they told them to put it, to be in a place that they won't found them, and so he survived. ואחרי כמה זמן נגמר המחנה? זהו השחרור. אנחנו It was already... Near the end of the war. At the end of the war. זה, אחרי הדבר הזה, חיים אני מספרת שהיה לך משהו ברגל. מה? לך גם היה משהו ברגל. כן. חיים also had something in his leg. כשהגענו לשם לצריף החדש, האחרון שהייתי בה. The doctor saw him and he told him, I don't think that it's good that you will go to the hospital because there was nothing that they could help you, only to help you to die. Nothing will help. Try to stay here, and so all the time they had to go out from during the day. נכון, במשך היום הייתם צריכים לעזוב את הצריף, נכון? כל בוקר יצאנו עד הצהריים, ומישהו מנקים את זה. No matter what the weather was, they go outside from there, and they didn't have nothing to do, they just sat in the snow, and they couldn't walk. יותר מחודשיים ככה. And suddenly a big... Can I just ask, did they give you food as well? איך היה האוכל שם? אוכל. שם אותו, גם שם היה אותו דבר. The same, similar. המים ביום. Were you always hungry? Were you always... אתה זוכר שכל הזמן היית רעב? לא. לא? כבר התרגלת? לא. It's amazing. נכון. אני לא יודע אם התרגלתי, אבל אני לא התעסקתי. ואז יום אחד הגיע? ואז יום אחד אנחנו נמצאים שם במתח ושומעים יריות ועדיין אין כלום. ואז פתאום, כי המחנה מסביב, כמו שהיה פה בעתלית? כאלה מגדלי שמירה, זה all around. A watchtower. כן, ואז פתאום all the Germans run away. אז הם באו ושם הקצינים כנראה ברחו, לא ידענו. אבל אלו עוד שומרו על המחנה, זה היה ורהפס. The small soldiers, German had to stay, but the ones that was, the officers, they ran away there. המילואים. כן. שומרו. ואז הם התחילו לירות עליהם, אז הם קפצו גם למטה, ואז... נכנס טנק. ואז נפתח הדלת, נכנס טנק. אמריקאי? אמריקאי, עם אחד יושב שם למעלה, בן אדם נמצא למעלה, מקצין, ואני רואה שכולם רצים, ואני... All the people run to the tank, to the... רצים לשם, אני גם התחלתי לרוץ, ורצתי. ופתאום, all the TTT is suddenly could run, but you couldn't move, you couldn't walk, but suddenly you could run. רק כשהגעתי לשם, אז הבנתי, מה קרה? פתאום... איך הצלחת? ואז יצא קצין אמריקאי, רב צבאי אמריקאי, שהוא ביקש להיות שם, קראו לו הרב הרשל שכטר. He was an officer, but he was a rabbi, and he asked, but he was an officer, American officer, and he asked to be in the first tank that is going to the, and it was the Rav Shechter, it was a rabbi. הוא לדבר איתנו, יידיש. כן, אז הוא התחיל לדבר איתם. And the point was that they gave them food and many people died. It was too rich, it was too, they couldn't... They ate too much. חיים ברוך השם didn't eat much. לא. איך זה שלא אכלת הרבה? And Chaim, what was with your foot? What did you have on your foot? What happened with you? ואחרי איזה שבועיים בא הרופא הזה... After 2 weeks they stayed there. עוד מתי נשארתם שם? כן, הרופא הזה בא לבדוק. The doctor that saw him 2 weeks ago. נזכר פתאום שהיה כאן מישהו חולה. אז הוא בא לבדוק אותי. He came to see what's going with his leg. לקחת אותי לבית חולים. אז הוא אומר, What was the problem with the foot? והוא לא ידע להגיד, הוא אומר, אני לא יודע מה קרה. Wow.
And Chaim, when did this, what date were you liberated? Do you remember the date? The exact date, אתה זוכר בדיוק את התאריך ששוחררת מהמחנה? רשום אצלי באיזה מקום, אני לא יודעת, זה כתוב כאן. אני כאן לא יודע. יש לי דברים שאני עכשיו זה כבר וזה. And Chaim, when you saw the American Rabbi Schechter, when you saw, it must have been unbelievable to see... הרב שכתר בא פעם בירושלים. כן? כן, הלכתי בן ציון, ביקרנו אותו. נראה במקרה זאת כתבה, 109. And how did you feel? איך אתה הרגשת כשידעת שזה סוף המלחמה? אני... How did you feel when you לא was in the שמעתי war? הרבה על ארץ ישראל, חוץ ממה שלמדתי בתורה, לא ידעתי על ארץ ישראל כלום. אבל ההורים שלי כן ידעו כנראה. אבל היה חבר שעבד איתי שם ביבישוויץ, כשעבדנו, הוא עמד על ידי, והוא סיפר לי קצת את זה, סיפרנו אחד על שני על החיים. כי אבא שלי לא היה בחיים, גם שלו, אז דיברנו קצת, והוא סיפר לי שהוא מאיזה עיירה, מסלובקיה, שהוא אומר ששם הוא רצה לעלות ארצה, אבל לא הספיק. הוא היה בבני עקיבא. אני לא ידעתי מה זה בני עקיבא. הוא התחיל לספר לי, בני עקיבא, גורדוניה, כל מיני שיש בארץ. אז הוא התחיל לספר אז. ואז אני החלטתי שאם אני נשאר בחיים, אני לא חוזר יותר שום מקום, רק לארץ ישראל. ואני עמדתי בזה. He said that he had a friend that also was with our family, and he told him that he was in Bnei Akiva. Chaim didn't know what it is Bnei Akiva. He was from Slovakia. Yes, and because Chaim knew Eretz Israel like from the Bible, he didn't know exactly what it is. אתה לא ידעת בדיוק מה זה ארץ ישראל, נכון? רק מהתנ"ך ידעת כאילו מה זה. ידעתי ולא ידעתי, ידעתי שיש ארץ ישראל ושאנחנו צריכים לחזור לכאן. מה, איפה, מה, מתי? And then he decided that if he survived, ידעתי the שהמשיח only צריך לבוא. place that he want to go is to Eretz Israel. And when he came here, he decided that he's not going to leave Eretz Israel. He left Eretz Israel only once because he was in the Shayetet. You know what is the Shayetet בצבא? He was in the... שייטת 13. איך אומרים? חיל הים. Oh, in the Navy. In Navy, but צוללת, the ones that are... Submarines. Submarines. He was there in the army. And then they came to Italy. This was one place that he went left Israel. And besides, he went with many groups like Ish Edut, you know. He told Giving them, a witness. This is only, otherwise he's not living in Israel. And have you been back to Poland? He's been back to... Yes, many people, like only with groups. Only with groups. Not to Hungarian, he doesn't want to go. He doesn't want. He said that he doesn't have to look anything. I see that here it's written, זה ב-11 באפריל שאתה השתחררת. 11 באפריל was the date that he... On the 11th of April in 45. Yes. פברואר, מרץ, אפריל, יותר מ3 חודשים. כן, נכון. 3.5 חודש. And when you were liberated, what happened after then? Did you... then זה אחרי ששוחררת. אז הג'וינט... כן. עוזה. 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 זה הסניף של הג'וינט בצרפת. כן. זה ג'וינט, there is a play, there is a... עוסקים בילדים. זהו עוזה. They helped, yeah. No, not There was the... a group, like somebody from the joint. And they took them to France, לאיפה הייתם שם? צרפת. אבל איפה בצרפת? אני לא זוכרת איך קוראים. התחלנו במלואה, ואחר כך בתברני, There was a place where they took 500 children, and there they stay. כמה זמן הייתם שם? איפה? בצרפת. גם 3 חודשים. פתאום, 7 חודשים בצרפת. 7 חודשים הייתם בצרפת? Oh, it's a long time. 7 years he was. 7 months. And all the time he said that he wanted to Eretz Israel, he wanted to Eretz Israel. But they didn't have certificate. Because it was under the British mandate. Yes, and they didn't want to let them come to under בלתי חוקי. You know, like many people came illegally. They didn't want them to come. And then they got 2 certificates after they made them, I want to Eretz Israel, I want to Eretz Israel.
So they had two certificates, they give it to him and to another, to his friend also. And they came to Marseille, נכון? במרסיי עלית לארץ? מה? ממרסיי? מרסיי, כן. It was ערב פסח. שנה אחרי זה? מה? שנה אחרי שלקחו אתכם או שנתיים אחרי זה? שנתיים. 2 years after they took him, he went to... בדרך He לישראל. was on the way to ארץ ישראל. ועליתי על אונייה ביום ראשון של פסח. On the first day of Pesach, he went on the boat to ארץ ישראל. And that was in 46. 46. Yes. And first they came to Atlit, you know. And Chaim said that it very reminds him like what was because there's also a camp, the British made the Atlit camp. Exactly, also camp with, and they had also to make the DT against, if they had... וכמה זמן היית בעתלית? מה? כמה זמן היית בעתלית? עתלית, אני חושב ש10 ימים. רגע אחד, את יודעת מתי נתפסנו? ב1 באפריל יצאתי משם. 1 באפריל יצאת מעתלית. And from Atlit, where did you go from Atlit? From Atlit, he wanted really to come to kibbutz, but didn't come out. אני לא מספרת את כל הסיפור. And he came to ישיבת כל תורה. Kol Torah? Yes, somebody asked him, there was somebody that took him, so he said, I want to learn, because I didn't learn enough. So he came to Kol Torah, and in Kol Torah he saw what's going in ירושלים, and ישר מגיע. So he came to the Lechi. You know what, so he was in the Lechi. And you learned also in Kol Torah? Hmm? You learned in Kol Torah? We learned in Kol Torah. Who was the Rosh Yeshiva? הרב שלזינגר. הרב שלזינגר היה הרב הראשי, נכון? כן, כן. כן, הוא היה ראש הרב שלזינגר והרב קונשטט. והרב קונשטט. הזקנים, הם כבר לא בחיים. And where was Kol Torah? Kol Torah was in Jerusalem. בהתחלה זה מול הסוכנות. בהתחלה מול הסוכנות. It was in King George. מול איזה סוכנות. By the סוכנות. מלון ירושלים. מלון ירושלים. It was opposite the סוכנות. There was מלון ירושלים. And how many Bochrim were in Kol Torah? כמה היו שם? הרבה בחורים בקול תורה? לא, זה לא הרבה. כי גרנו שם מול הסוכנות באיזה בית קטן, מלון ארץ ישראל. שם למדנו, שם ישנו ואכלנו, ולמדנו במקום אחר. There was a place where we slept and another place where we lived. And then you joined the Lehi. And he joined the Lehi, but he couldn't say in Kol Torah that he's in the Lehi because they wouldn't, only Hagana was allowed in the Kol Torah. הגנה בסדר, אבל לא אצל ולא לחי. אז הוא היה צריך בשקט שלא ידעו שהוא שם, ואחר כך קמה המדינה. But he decided that he won't go to the army because there was that ירושלים will be בינלאומית. You know what is בינלאומית? International. International. So he said if it will be international, he is going to להילחם also against it. But then he saw that it's not going to be בינלאומית, and he joined to the Shayetit in the army. To the, what I told you. He was in the submarines, okay. In the Navy. Yes. Wow. And when did you meet? I am his second wife. First he was married to somebody that also a big story because she was also she was adopted by her parents gave her to somebody. She was only 2 years old, and then from the brigada they took him, and but she died from cancer, and we are already married 40 years. 40 years. Yeah. And we have 4 children, and 16 grandchildren, and 5 ninim. Great grandchildren. So I just want to ask, and maybe now we can do it too, because it's Chaim. What message do you give? What message? It's מאוד חשוב. יכולה להחזיק לזמן אחד כזה. חיים, איזה עצה אתה נותן לילדים, לנכדים? מה אתה יכול להגיד?
אני לא נותן לעשות לילדים. אבל what is the message? מה אתה יכול, מה השליחות שאתה יכול להגיד? אתה ראית את הכי גרוע, הכי נורא, אבל גם את מדינת ישראל. אתה ראית את ההיסטוריה שלנו. נכון. מה אני יכול להגיד? אני לא רוצה לדבר על זה, מה אני חושב על מה שהיה, אלא על העתיד. על העתיד, מה אתה חושב? על העתיד. אם אנחנו נחשוב שנוכל עוד פעם להגיע כמו שהרבה אנשים שעדיין גרים בחוץ לארץ או חושבים ללכת לשם, אז אני אומר, יהודי שהיה לכם לחוץ לארץ, אם הוא הולך לעבוד ולחזור זה משהו אחר, אבל אם הוא הולך בשביל להיות שם, לחיות שם, בעיניי הוא לא יהודי. וואי. הוא לא יהודי, פשוט לא יהודי, הוא נגד היהודים. יש לי אחד עם רכבת קסטנר עלה, הוא הגיע לארצות הברית, אתה יודע מי? החבר שלו, הרבי מסטנר. הרבי מסטנר. You know, זה תיקן איזה רכבת of קסטנר, but then he's against ארץ ישראל. הוא הגיע לארץ ישראל על חשבון יהודים אחרים, ואחר כך הלך לארצות הברית, והוא עובד עם ערבים נגד היהודים. תגיד שהוא יהודי? פושע. אם יש פושע, הוא פושע. זה חיים, כל הזמן היה לך אמונה. You always had faith. And you always wanted to come near the end. You thought if you were going to survive, you want to be in Eretz Israel. That is such an amazing, it's incredible. And you kept your faith. I think it's just unbelievable. מוטה קטל, היא רוצה לדעת איך זה שאתה, עם כל מה שעברת, החלטת שאתה רוצה לחיות רק בארץ, ועם כל האמונה שלך. It's incredible. הוא אומר שזה פשוט משהו יוצא מן הכלל. אני פשוט לא מבין איך בן אדם שעבר את השואה, הוא עדיין רוצה להישאר בחוץ לארץ. Okay, so I understand, I hear, Chaim, what you're saying is somebody who went through the Shoah, how can he not live in Israel? Well, I want to tell you, Chaim, I just want to thank you, and I want to thank you both. And okay, so this is, when you look at this book and you see a picture of you and you see a picture, and to think that you are 93 years young, it's incredible. You've got an amazing wife that keeps you young, but Chaim, it is amazing. It is ein milim, there are no words. Hasipur shalcha ein milim, bemet. You are the only one that survived from your whole family. But you know, your family, Min HaShamayim, they are looking down and they're getting nachas. Let's hope. For sure. I am so grateful. I can tell you that Chaim is much more optimist than I am. He is an optimist character. Really. Really. Wow, well, I just want to thank you so much, Chaim. Bemet, im kol halev, from the bottom of my heart, I'm so grateful to you. I know it's very difficult having to relive what you went through. It is so, but it's so important, and very thank you so much for translating. It's not a good translation. It's outstanding, and I'm so grateful to both of you. And you should only have Mazel Bracha and all of Hashem's blessings. And Baruch Hashem, we came in Eretz Yisrael and in Yerushalayim. And it's just, it's a miracle. It's a miracle that you survived, and you are such an inspiration, Chaim. הוא אומר שזה ממש נס שאתה עברת את כל מה שעברת. ואתה דוגמה והאופי שלו זה מה שיוצא מן הכלל. לכל יהודים ולכל עם ישראל. ורק בריאות, מזל וברכה. אמן, אמן. וכל הכבוד גם לך, אליעזר. Thank you so much. באמת. ממש כל הכבוד And I לך. still cannot believe this is just incredible. It's one of the most amazing. But Chaim, באמת תודה לך.